מה קורה חברים? טוב, אז זה הסרטון השני שלי. פה נמצא איתי היום שי. שלום. טוב, אז היום אנחנו נשחק בסרבר אייפיקסל, אנחנו נשחק, איך קוראים למשחק הזה? ביל באטל. ביל באטל, שזה בעצם אתם תראו בהמשך. טוב, אז שיהיה לנו כיף. טוב, אני אחכה שיכניס אותנו, ואתה נעשה פה כמה סיבובים, נראה לכם איך זה נראה. אוקיי. אבל בוא תסביר בינתיים מה הולך בביל באטל. טוב, אז בעצם ככה. המשחק יכתבו 5 שניות, יראו לנו, יכתבו בצד ימין מה אנחנו צריכים לצייר, ופשוט מציירים את זה. אז יאללה, בוא נתחיל, אנחנו צריכים לבנות פרקור. איך אנחנו בונים פרקור? אין לי מושג. אוקיי, פרקור. טוב, שמע, איזה קובייה נעשה? פשוט נעשה... צמר? רוצה נעשה עם צמר? זה לא משנה את האמת קוביות. נעשה כזה, נתחיל ככה. אוקיי, תתחיל את ההתחלה, אני אזרום איתך. בסדר, נעשה כאילו מתחת יש מים. קצת מלא את זה במים ואז נעשה פרקור. סבבה. טוב, אז משהו רציתי לדבר קצת. הערוץ הזה די חדש, ואני די חדש בכל העריכה, אז אם פה ושם יש קצת פקשושים, אז לא להתעצבן, זה לאט עם הזמן אני אשתפר בזה. קצת עזרה עם חברים והכל. רגע, אתה רוצה לשים פה גדרות? יאללה, מה שבא. כאילו ככה? לא, זה מכוער, לא? איפה? כאן. כזה שזה יהיה... אוקיי, כאן, סבבה. לא, רגע, זה אמור להיות קשה, אתה יודע. מה זה אמור? קשה. שפוי אני על הקו. אוקיי. עכשיו נגיד נעשה להם ירענו פתיחה. בדרך אפשר, זה הגיוני. תשמע אחי, זה פשוט מכוער כאילו. בסדר אחי, זה לא אמור להיות יפה. טוב, אני אמצא את הצבע הזה, למה זה? מה זה ברגיל? אני אעשה איזה צבע כזה. של הבלוקים. איזה צבע אתה משנה? אני לא משנה. לכחול כזה. אוקיי. מה אתה עושה בלמד? אנחנו פחות מדברים עכשיו, פשוט עסוקים כן, בבנייה של הדבר המאלף הזה. פרקור שלנו. טוב, אז בואו נסביר לכם, בסוף, אם תשימו לב, יש לנו זמן, עכשיו עוד 5 דקות. בסוף אנחנו צריך לראות כל מה שהאחרים עשו, ואז אנחנו ניתן להם ציון, כן, יש כזה כמו... יש דירוג. למטה ציר כזה, נגיד אתה יכול לבחור איזה דירוג לתת לו. אני אומר נעשה... ככה? שמע, אבל צריך פה איזה משהו לסיום. אז כאילו אני נותן אפקטים לפרקור המאלף שלנו. תשמע, כאילו... זה מדהים, כאילו. שזה לא מדהים. אבל זה מדהים. נעשה להם ככה... קו סיבום. הופה, תראה, עשיתי להם פה סרוכית כזה למעבר, תראה, בדוק, יש כאלה שיפלו פה, אני אומר לך, זה מכשיל. נעשה להם איזה קו סיום, ככה. כן. נעשה להם פה שלט, תכתוב להם איזה שלט כזה, פרקור המאלף של שי. אין להם ככה שלט ברבא, אין להם. אין להם שלט. מה, אני אעשה פה, ממשיך פה, אני אעשה פה לבה. בעיקר אני אעשה לבה. זה, אל תעשה לבה בשביל זה. אני אעשה להם זה. קטנה. בדוק אנחנו אחרונים, אה? מה זה האחרונים? למה אתה מצלזל? אסור לזלזל. אחי, איך זה נראה? הנה, שמתי להם פה לבה. יש כאלה המאפלים שפשוט רושמים פרקור. זה בכלל עזוב פשוט. כן. טוב, יש לנו עוד 3 דקות, אתה חייב לעשות משהו, אז... אני אעשה לך פה מעמדים. שבחתי. כן, תן להם פה משהו... מה זה הדבר הזה? ניתן להם פה מפלים של אבא. טוב, אני די לא מצליח לעשות פה... עשיתי פה איכשהו מפל. בוא נראה, זה אפשרי לעבור? מפל זה אפשרי, זה אפשרי. עושה להם ככה אש. עושה להם הניקול, אתה יודע. יעני... הניקולי. כן, יעני שיהיו מגניבים.
תשמע, בזוקה שזה נותן לי עכשיו... תראה איזה יפה זה יש. אחי, די הרסת את זה. טוב, תשמעו, זה סבבה לגמרי. כן, תחת זה סבבה לגמרי. מה אתה אומר, נעשה גשם? יאללה, תעשה גשם. חברים, אז חזרנו, הנה 3, 2, אספנו פה כמה פעמים, כמה דברים קטנים. טוב, אז יאללה, הצבעות. וואו, מה הוא עשה פה? טוב, תשמעו, זה ממש לא פרקור, אני נותן לו סופר פופ. מה זה סופר פופ? אוקיי, כמו שאתם רואים, מהאדום לכתום זה כאילו מי גרוע לטוב. מצביע במכה ש... לא, תשמעו, זה מדהים. וואו, לא, זה מאלף, אחי. זה שלנו, בכלל לא שמתי לב, זה קטע. כן, עם הברקים, תראה, וואי. בגלל זה גם שלחצתי לג'נדרי, זה פשוט לא עבד. כן. טוב, מה זה התראה? וואלה, זה נחמד, אחי. אבל איפה ההתחלה פה? מה זה בסדר, אני... תשמע, אנחנו בכל זאת, אנחנו נצחים, ניתן לו ככה פופ, ככה שיהיה מאושר. מה זה? זה ממש יפה, אבל אני נותן לו סופר פופ כדי שננצח. כן. טוב, תשמע, זה פשוט מכוער, כאילו... בטירוף אבל, כאילו, מה הוא רוצה לעשות פה? מה זה? טוב שלו, למה לא? כן, זה נראה כאילו סתם תקע פה דברים בלי קשר. סופר פופ. וזה לא בגלל שאנחנו רוצים לנצח. כן, זה לא בגלל שאנחנו מפרגנים, אנחנו ילדים הכי מפרגנים. גועל נפש. שמע, זה... שמע, אתה רואה? יש שם חתיכות שחסר בהם מים, אתה רואה את זה קטע הזה? כן, שמע, הדברים כאלה אנחנו צריכים להוריד, זה לא בסדר. מה, רק בגלל זה נתנה סופר פופ. תן לו... אוי, מה זה? וואלה, מגיע לה. שמע, בגלל שאנחנו מפרגנים, אני אתן לו אוקיי ככה, כדי שלא יחשבו שאנחנו... אוקיי, לא יודע מה איתך. תן לו אוקיי גם, כן. טוב, נקסט. מה זה? שמע, נראה לי הבחור כאן נסחף קצת. נראה לי הבחור קצת בצד השני, כן? כן, מה זה בצד השני? נראה לי הוא... מדי פעם נשאר כמה קריות בלילה. סתם שתדעו, לדעה אישית, אין לנו שום דבר מדומים, אנחנו מאוד אוהבים אותם. כאילו, אוהבים אותם מבחינה גברית. לא, כאילו, לא מבחינה גברית מינית, גברית. בקיצור, עזבו, לא משנה. סתם שתדעו, לדעה אישית, אין לנו שום דבר. טוב. תשמע, זה נראה כמו איגלו. וזה נחמד אבל, שמע. אני אתן לו אוקיי, לא יודע. תן לו אוקיי. כן, תן לו אוקיי. סביר. מה זה? טוב, שמע. תשמע, יש פה פשטים, כאילו... אם היו אומרים לעשות דבר כזה, היינו עושים, פשוט לא... אני מביא לו גוד. וואלה, מגיע. מה זה הדבר הזה? אפרופו שמגיע סופר פופ, אז מגיע... כן, מגיע סופר פופ, נותנים לו סופר פופ ברבק. טוב, נקסט. מה זה? לא, זה כאילו... לאן בן אדם יכול להידרדר? טוב. מה? מה זה הדבר הזה? פופ, אנשים פה פשוט חסרי יצירתיות. אין להם. כן, אין להם את זה בטירוף. מה? שמע, כן, אני אתן לו ככה פופ. אם משווים אותו לשלנו, גועל נפש. כן, מה זה גועל נפש? אופה, איזה מקום אנחנו טוב, אז צד שמאל. בואנה, אנשים פה לא מפרגנים, אבל מה לא מפרגנים? סתם שתדעו, הכל פה מבוים, אנשים פה עושים מה שבא להם, זה לא בסדר. טוב חברים, אז זה הסרטון השני, מקודם היה אחלה משחק, לא ככה שי? וואלה, היה סבבה, פשוט כולם אנטישמים, עזוב אותך שטויות. כן, ממש עזוב אותך שטויות גם במיינקראפט. אז היה לנו ממש כיף ונהנינו, למרות שאנחנו לא הכי טובים בפרקור, אנחנו יותר טובים דברים אחרים, כמו... כן, כל מיני דברים. כל אחד עם החסרונות שלו. טוב, אז יאללה, סלמה. רגע. את צריך לעשות לייק וסאב. כן, סאב חברים. יאללה ביי. ביי, אוהבים אותך. הולך לי הרחוב, הולך לי הרחוב, הולך לי הרחוב.